אנחנו נמצאים בסעיף ב' בדרך חיים. למדנו בשיעורים הקודמים, למדנו שלנשמה יש שתי חלקים. יש את החלק של הנשמה כפי שהוא נמצא למעלה, מבחינת מזל, ויש את החלק של הנשמה כפי שהוא יורד, נמשך, משתלשל למטה, אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה נפחת בי, החלק של הנשמה שיורד למטה. דיברנו על זה שיהודי רוצה לחזור בתשובה, אז החלק של למעלה, החלק של הנשמה כפי שהוא למעלה הוא בבחינת תאורי, אבל החלק של הנשמה שירד למטה הוא זה שהתלכלך ויכול להיות בו פגם, ובו הוא צריך לחזור בתשובה. הרב האמצעי נתן משל לחדד את הדברים מאהבה של אבא לבן, אהבה של בן לאבא, שהאהבה הזאת היא בעצם אהבה אחת, אי אפשר לחלק בין האהבות האלה. ועל דרך זה בנוגע לתשובה, שגם התשובה הזאת של תנועה של אהבה להתחבר לקדוש ברוך הוא, והתשובה הזאת של הבריחה מהרע, לברוח, לסור מהרע ולהתחבר ולהתרחק מהרע ולהתקרב לטוב, אסור מכאן. אז שתי האהבות האלה הם אמנם בתוכן שלהם, בהרגשה שלהם, הן שונות לגמרי. זו אהבה זו תשובה שהיא נובעת מאהבה ותענוג וחיבור, וזו תשובה שהיא מגיעה עם מרירות וצער ועוגמת נפש, אבל באמת הם דבר אחד. עכשיו אנחנו בסעיף ב' נקבל חידוד יותר, משל נוסף שהרב האמצעי אומר שהוא משל יותר מדויק. אנחנו נמצאים בחוברת בעמוד 5, אולי רגע לפני זה נקרא את הסיכום של סעיף ב'. בואו נקרא בסוף עמוד 4, מרירות ושמחה בעבודת התשובה, כאשר סדר העבודה מתחיל בתשובת הטועה, הרצון להתרחק מהרע מצד האדם למטה מתוך מרירות, ולאחרי זה תשובה היא לא יכירו מלמעלה מתוך שמחה ותענוג. זאת אומרת, כאשר העבודה מתחילה עם תשובת הטועה, אז דבר ראשון יש את התשובת הטועה, הרצון להתרחק מהרע שעניינו מרירות, לאחרי זה מגיעים לתשובה היא לא, שזה התקרבות לקדוש ברוך הוא, העניין של שמחה ותענוג. עכשיו בואו נקרא בעמוד 5, מתחילים משל חדש, בעצם סעיף ב' בדרך חיים, מתחילים משל חדש שהרב האמצעי אומר שהוא יותר מכוון לעניין. בואו נקרא יחד מבפנים. והנה עיקר המשל בזה כידוע בעניין תשובה הילה ותשובת התאה, שזהו כניצו יצנמשך מסקרב אל השלהבס. זאת אומרת, בעוד שבפעם שעברה אנחנו אמרנו בסעיף א' אמרנו שהמשל הוא משל של אהבה של אבא לבן ומשל של אהבה לבן לאב, שלמרות שהסוג של האהבה של הבן לאב וסוג האהבה של האבא לבן זה סוג של אהבה שונה, איך שהאבא אוהב את הבן ואיך שהבן אוהב את האב, זה סוג שונה, זה הרגשה אחרת, זה כיוון וגישה אחרת, אבל באמת זו אותה אהבה, זו אותה מהות של האהבה של אבא לבן. אומר הרב האמצעי, המשל היותר מדויק, המשל העיקרי בזה, זה משל של ניצוץ ושלבת. ניצוץ הנמשך ומתקרב אל השלבת, שבהיות הניצוץ רחוק מאוד מן האבוקה יכבה אורו מעט מעט, אך כל מה שמתקרב יותר יודלק ויעיר אורו ברוחב וגובה, עד שבקירובו לאבוקה ממש יוכלל בה, וכמו הלבנה בקירובה אל השמש תקבל מילוי אורה חולו. במשל הזה רואים גם כן שתי אופנים, בקירוב של הניצוץ ובריחוק שלו מהשלבת. ויש בזה בית אופנים, אחד שיתקרב האבוקה והמאור לגבי הניצוץ, שעל ידי זה ממילא יודלק ויעיר עד שיוכלל חולו. זאת אומרת, נקודה אחת זה שהאבוקה והמאור, האש עצמה מתקרבת אל הניצוץ, ואז הניצוץ נכלל בתוך האבוקה, בתוך השלבת, וגם הוא נהיה חלק מהאש. או אומר אדמו"ר האמצעי שיעלה הניצוץ מלמטה למעלה ויתקרב מעט מעט לגבי האבוקה חולו, שזה בכיוון ההופכי, שפה הניצוץ מתקרב אל השלבת, לא שהשלבת מתקרבת אל הניצוץ, פה הניצוץ מתקרב אל השלבת. וידוע מובהר במקום אחר שבית אופנים אלו הן הנקרא תשובת התאה ותשובה הילה, וכאשר מסגל מלמעלה למטה להעיר בנשמות בחינת עצמיות אלוקות, ממילא ישובו אל השם, והוא תשובה הילה שקדמה לתשובת התועה, וכמו שיבנו השם ואחר כך ונושובו, תשובה אמיתית שמתקיימת לעולם. יש סוג אחד שבו האבוקה והמאור מתקרב לניצוץ, בנמשל הניצוץ זה היהודי
והאבוקה והמאור זה הקדוש ברוך הוא, שהוא מתקרב ומאיר על הניצוץ, וממילא הניצוץ נכלל בו. זאת אומרת, זה שיהודי יתקרב באותו רגע לקדוש ברוך הוא, זה שיהודי נהיה שייך לאלוקות, זה לא מצד היהודי, זה מצד שממילא הוא נכלל באלוקות. זאת אומרת, אין לו ברירה אחרת. הוא בדרך ממילא נהיה קשור לאלוקות. כמו שכתוב בפסוק, השיבנו השם אליך ונשובה. קודם כל אתה תשיב אותנו, קודם כל האבוקה תתקרב אל הניצוץ. ואז יהיה שלב 2 ונשובה, ממילא נהיה כלולים בתוכך. שזה המעלה של התשובה הזאת, כפי שהאדמו"ר האמצעי כותב, תשובה אמיתית שמתקיימת לעולם. כי זה משהו חזק, זה מצד אלוקות. זה לא מצד ההגבלות שלך, זה לא תשובה שנתונה להחלטה שלך שאתה בחרת להתקרב וממילא יכול להתרחק. זו תשובה שמצד למעלה, הקדוש ברוך הוא כבש אותך. אומר האדמו"ר האמצעי, כמו ב10 ימי תשובה, אנחנו יודעים את זה, רואים בשיחות של הרבי הרבה, הרבי מציין את הדבר הזה, ותמיד כשהרבי מלך המשיח אומר את זה בשיחות, אז הרבי מציין לפה לדרך חיים, דרך חיים זה המקור. סעיף ב' זה המקור הראשוני של המשל הזה. הרבי מציין את זה לפה, שב10 ימי תשובה יש את העניין של קירוב המאור אל הניצוץ. הזמן של 10 ימי תשובה, ימים שבין ראש השנה ליום כיפור, כתוב עליהם שזה ימים של קירוב המאור אל הניצוץ. הרבי כל הזמן מציין את זה ומדבר על זה בהפלאה של זה, שלכן יש ליהודי אפשרות ודרך קלה לשוב אל השם בתשובה. אומר המקור הראשון של זה פה זה בדרך חיים, פה הרבי האמצעי אומר את זה לראשונה, כמו ב10 ימי תשובה. זאת אומרת, זה כתוב בעוד כמה מקומות, אבל זה המקור היסודי לעניין. כמו ב10 ימי תשובה ובת קול שמכרזת בכל יום וכו'. גם את העניין הזה של בת קול, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים. מה זה כל יום בת קול יוצאת מהחורב ואומרת להם, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. אז מה המטרה של הבת קול הזה? בפשטות לעורר את עם ישראל, ללמוד תורה. מצד שני, מי שומע את הבת קול הזאת? הראיה שאתמול לא שמעת ושלשום לא שמעת. אז מה הכוונה? מה הכוונה שבת קול יוצאת כל יום בת קול מהחורב ומכרזת? הבת קול הזאת זה התעוררות גילוי מלמעלה, ואת זה שומעת הנשמה. הנשמה של יהודי שומעת, ופתאום יהודי מרגיש איזשהו נטייה, איזושהי המשכה ללימוד תורה, והוא שואל את עצמו, איפה זה בא לי? אומרת לו התורה, בת קול כל יום יוצאת מהחורב ומכרזת, אוי להם לבריות מלבונה של תורה. היא בעצם, הבת קול הזאת זה כמו נתינת כוח ליהודי להתמסר ללימוד תורה. אז אם אתה רואה שאתה נמשך, נכלל בלימוד תורה, תדע לך שזה מגיע מאותו גילוי מלמעלה. וכאשר התעוררות תשובה מצד עצמה בנשמות הולך ועולה ומתקרב למעלה, נקרא תשובת התאכול. עכשיו לצד השני, כאשר התשובה היא מצד האדם, שהאדם בעצמו מתאמץ ועובד על עצמו, הולך ועולה ומתקרב למעלה, זה תשובת התא, זה לא תשובה הילה גילוי מלמעלה, אלא תשובה מצד האדם. כמו הניצוץ שעולה מלמטה חולו. זה כמו במשל שרואים שפה הניצוץ מעצמו מתקרב אל המאור, אל השלהבת. שזהו בהיות הניצוץ רחוק מאוד, דווקא חולו ודי למבין. זאת אומרת, דווקא כשהניצוץ רחוק, אז זה גורם לו להתקרב אל השלהבת. כמו בעבודת התשובה, שבמידה מסוימת רואים שמי חוזר בתשובה, מי שמרגיש רחוק. יש שיחה של הרבי בהקשר אחר, בנוגע לאחים, ל10 השבטים, שמכרו את יוסף. והרבי שם, הרבי מדבר בשיחה על המפגש של יוסף עם האחים, שהאחים מתחרטים ואומרים, ראובן אומר, שכאילו, שהוא זה שאחראי למחירה, אבל אשמים אנחנו, בהתחננו אלינו ולא שמענו. אז הרי בשיחה שלמה לומד את העניין הזה, מה זה, למה הם צריכים להגיד אבל אשמים אנחנו, והם ככה מאשימים אחד את השני, וכאילו מה העניין בזה? אז הרב אומר שתשובה אמיתית, יש שם יסוד בעניין של תשובה. הרב אומר שהתשובה אמיתית זה רק אצל מישהו שמבין שהוא חטא באמת. כי בן אדם שלא מכיר בחטא, אז הוא תמיד יגיע לעצמו את העניין. זאת אומרת, הוא על כל פשעים תכסה אהבה, הוא מכסה על זה ומסתיר על זה. וממילא התשובה שלו לא תהיה תשובה אמיתית, כי לא באמת חטאתי. אז רק כשבן אדם עומד ממש על החטא, זאת אומרת, עושה חשבון נפש נוקב, ומודע למה שהוא עשה, ואומר, אבל אשמים אנחנו באמת חטאנו.
הנקודה הזאת היא זאת שגורמת באמת לתשובה אמיתית. זאת אומרת, הם רצו להגיע לתשובה אמיתית, בשביל זה הם עמדו על החטא. ככה הרב אומר שם. הרב אומר שם יותר מזה, שכדי להגיע להבנה שהחטא הוא חטא, אז בשביל זה צריך להגיע להבנה הזאת שבחרתי לעשות חטא. שהקדוש ברוך הוא נתן לי כוח של בחירה, כוח לבחור בטוב ולבחור ברע. ובאותו רגע החלטתי לבחור ברע. ורק בגלל שאז בחרתי ברע, ועשיתי היפך הרצון של השם, אז מאותו כוח אני יכול עכשיו להחליט הפוך ולבחור בטוב. אבל כאילו הרב מדבר על הנקודה הזאת של אבל אשמים אנחנו, זאת אומרת הכרה בחטא מביאה לתשובה אמיתית, להכרה בשיבה אל השם. זה מתאים פה למה שהרב האמצעי כאן כותב, שזהו בהיות הניצוץ רחוק מאוד, דווקא חולו. זאת אומרת, דווקא על ידי הריחוק, הכרה בריחוק, וככל שהיה ריחוק גדול יותר, אז הניצוץ שב אל השם באמת מתקרב אל המאור. ומעתה יובן, מסכם הרב האמצעי גם כן, בעניין בית הופכים דמרירות ושמחה ובעל תשובה כנזכר לעיל. אנחנו אמרנו שאצל בעל תשובה אנחנו רואים שתי תנועות, מצד אחד תנועה של מרירות על המקום הרע שבו הוא נמצא, המקום שהוא היה שייך אליו, ומצד שני העניין של שמחה, של בשיבה אל השם, בהתקרבות לאלוקות. דמה שמייצר בבחייה על חטאות נעורים ועל נפילתו בכל יום במחשבות לא טובות, ועושה הסכם חזק מאוד בליבו לבלתי ילך אחרי האבל, עוד זהו בחינת תשובת התא שניתק ונבדל ממקום טומאה ונקרא מים בוכין. מי בוכין, מה זה מי בוכין? כמו שכתוב במדרש, מים תחתונים בוכין ענן בעינן למהווה יקדם מלכה. שהקדוש ברוך הוא חילק את המים העליונים והמים התחתונים, זה פעל אצל המים התחתונים את הרצון וההשתוקקות להתקרב לה למעלה. אנחנו הזכרנו באחד השיעורים פה שנה שעברה שכשהבחורים של הקבוצה עברו ללמוד מחוץ ל-770, אז זה מאוד מאוד שבר אותם, היה איזושהי עוגמת נפש, ואז הרב דיבר על זה שיחה שלמה, שמצד אחד צריכים לעשות מה שהנהלת הישיבה דורשת, וזה מה שהנהלת הישיבה אומרת, זה מה שצריך לעשות, אבל הרב אומר, מוצדק הרצון וההשתוקקות של בחור ללמוד ב-770, לפי מה שכתוב במדרש, מים תחתונים בוכין ענן בעינן למהווה יקדם מלכה, אנחנו רוצים להיות לפני המלך. הרב חיבר את כל העניין הזה עם הרצון של בחור ללמוד אצל הרב. אז זה העניין של תשובת התא, שעולים בבחייה כמו שכתוב, בבחי יבואו חולו, הלוך ילכו וכו, זה פסוקים שמבטאים את העניין הזה של תשובת התא, של ההליכה של בעל תשובה, מההתרחקות מעניינים של עולם הזה. זה משמע שהליכתו זו בכל שעה היא בבחייה דווקא. מה זה הלוך ילכו וכו, בבחי יבואו? שכל ההליכה היא בבכי. והרי בהליכה הזו שניתק ונתרחק ממקומו הראשון נתקרב יותר להקדושה. והרי זה כן ניצוץ שמתקרב לאבוקה שהולך ואור, כאן נזכר לעיל שזה בשמחו דווקא. והוא מה ששב אל השם שיגיל וישמח, כאן נזכר לעיל. אם כן, נשאלת השאלה, רק אותה הליכה היא מתוך שמחה או מתוך מרירות? כי מצד אחד יש בה תנועה של מרירות כי הוא מתרחק מהרע, אבל באותה הליכה שהוא מתרחק מהרע הוא מתקרב אל הטוב, וההתקרבות אל הטוב היא מתוך שמחה. אז ההליכה הזאת היא מתוך שמחה או מתוך מרירות? עונה האדמו"ר האמצעי, העניין הוא כמו שכתוב, שלום שלום לרחוק ולקרוב, שרחוק נעשה קרוב. כתוב בפסוק שלום שלום לרחוק ולקרוב. אז אומרים חז"ל, שלום לרחוק שנעשה קרוב, שלום שלום לרחוק שנעשה קרוב. מה הפשט? ויח הרחוק מהשם כחוטא גמור נעשה קרוב ממש, כי עבדי השם הקרובים אלו פני מלך חיים חולו. איך באמת יהודי שהוא רחוק מהשם יהיה קרוב אל השם? אומר הרב האמצעי, ודאי מובן, מפני שהשם יוצא ממקומו ויורד למטה מטה, כמו שכתוב קרוב השם נשבר אליו חולו. זאת אומרת על ידי ההתקרבות של אלוקות של הקדוש ברוך הוא אליו. והן הבעלי תשובה שלבבם נשבר לחלקים קטנים במרירות עצומה והכנעה גדולה. ורוח נשברה זו כזבח וכקורבן וממש, כמו שכתוב זבחי אלוקים רוח נשבר. מה הקורבן של אלוקים? מה זבחי אלוקים? הרוח נשבר, הזה שהלב של בעל תשובה נשבר לרסיסים, כמו במזבח שירדה האש של מעלה חולו. כך על ידי זה יורד אור השם ושוכן בלב רוח נשבר זה של הבעל תשובה האמיתי, כי רם השם ושפל יראה חולו. זאת אומרת, אתה שואל איך הקדוש ברוך הוא, איך אותו בעל תשובה אותו רחוק נעשה קרוב?
התשובה לכך שהוא נעשה קרוב זה לא מצד שהוא התקרב, זה מצד זה שהקדוש ברוך הוא התקרב אליו, שמצד הבחייה במרירות וההכנעה שנקרא מים תחתונים בוכין ענן בין נמי וקדם מעל כחולו, הרי כל לבבו דורש השם וכתיב כי תדרשנו יימצא לך, זאת אומרת שיהודי דורש את הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא יימצא לך, הקדוש ברוך הוא יביא את עצמו אליו, היינו כמשל המאור והאבוקה שנתקרב ויורד ונמשך לגבי הניצוצות, וזהו יימצא לך, שימצא לך באשר אתה שם בתחתית המדרגות. באשר אתה שם זה כמו הלשון אצל ישמעאל, באשר הוא שם.